זו עמדה חברתית גלברית. זהו מקצוע נאה, לא תפרשנו לבני. ואם עכשיו משתחווים בני אדם לפניי, הם בזכות עצמי, לא בזכות זה הרבה. זהו עסק פרטי בהחלט. ואם עכשיו, אסתלק את זה, זה לסוס מזומן. בקיצור, אני שולט במצב. ויפים
כאן ישבת והיית מספרת וגילית לי עולם של כשפים. הרצפה, היא הייתה לנו קרח על הפיורד בלילות הכפור. ושיחקנו, המיטה נסחרת, הסדין למכסה של אור. כן, עוד איך זוכרת את המשחק שאהבנו כל כך. חשבת שזאת אשכח? לארצות נפלאות וניסים. המקל מן הלול שמצאת שם, הוא שימש לך כשוט לסוסים. על דוכן הרכב ישבתי. והיית, הייתם, פונה לאחור, משמיטה, מושכות ושואלת אם אינני קופה בכפור. למה את נהנחת? כואב לי. התכסי בשמיכה, התכסי נא. ואני לך שיר ארס אשירה. שם הספר תפילות תביני, ולבי משום החרדה. הבא. בארמון בן המלך. עורך סעודה. אבל פר, הקראני המלך? אנו שנינו בקהל הקרואים. אי הו, ססו שיסענו! אמא אמרי, לך לא קר. במשך נפלא היסעת את אמך החולה. ססו שיסענו! הנה, ההמון ממש לפנינו ונגיע אליו חיש מהר. את עיניי אצום ואשכב לי. בידיך אני פר. נערי. היי, סוסה, נערי, נערי! לארמון מזרח שמש נערנו! כך, סוסי. לך לראות באח. מסענו נשלם ותם. תודה לך על כל חייך, על ליבך האוהב, התם. ועכשיו, את הודי לי. שכר מסע אחרון, שולם. ברוח הנחאים, וכי איך תשקוט נעים?
האדם הכוח השכופניי? תן עצה, רחם עליי. שמע ראי, אני נזכר כי שולטים עוד במרוקו הקופים, אורן מודני. מספם לכל דבר, יעני אפשר מה דבר. שמה כשלוחו של עם בהגר אתה לשם. שמעת גם עזרת, איזה מה שאמרת. האם הוא היה הוא? האם הוא עצמו? בקעה בפנתי נאומו. שלום לך מלכי, מה שלום עוד מלכותך? האם מלך אני? אני זר במקום, עוד סתום לי הכל. אך על פי דיבורך, או, אתה מלך גדול. גם אתה משקר! כאן איש מכיר בזכותי. לפי דעתי אני מלך, בעיקר תצלמי עוד מותי. את אוכל עצה לתת לי? שאם לא, מצער אמות. מה אעשה והייתי מלך בתואר עוד מות? עוד מלכותך, עצתי היא שתתלה עצמך. ואז, בגבולות הקבר, ננהג כמלך אדיר ואז. אתן כל חיי בחבל. לגב גם אני יכול למהר! אני אשמע מרחוק. ראשי סחרחור עדיין. זהו רק מעבר, רק מצב זמני. מעבר למה? סליחה, אני... אדוני, השתגעת? שמעתי שמועה שאתה על הקיסר. האדר הוא? ודאי, כך הוחלט היום. כאן ישנן תעודות ועליך לחתום. אדוני, אולי תכבדה לי, אני עיפרון. ואני, על-פי כל חוקי הנימוס, רק לאף מלכותי משומש וקרוע. תנו לה! חדדו לי! אבל היה מחרב! לא יש לי תנו לי! הנה, כך יוחדר הקיסר! קיסר העני! יחי פר הקיסר! מה, מה עכשיו? מי אני? אלוהי, עזוב. יהיה כל שתצא, טורקי, פושע, טרול, רק אסכני, אני משתגע. שמך הגדול, שומר טורקי.